לגבי הטוויטר והפייסבוק של הנערות האחרות בפרשה. כולם יודעים מי הם. כולם כבר כתבו להם שהן שרמוטות, יחלו להם רק רע. התיק הזה לא נפל עליו, הוא כבר מסלסל בבר מצווה. התיק הזה נפל עליהם. הן לא שרות תמורת 60 אלף שקל לערב. הגוף שלהם נחדר תמורת 200 שקל וזוג הגילים. עוד מעט יחזירו אותם לטלוויזיה. ילדות יצפו בהם וידעו. רק בית המשפט יכול לומר אם קרה לך משהו רע. אם השופט לא אמר, תשתקי. אבל אנחנו לא מחכות לשופט. אנחנו שומעות אתכן, אנחנו מאמינות לכן, ואנחנו כאן כדי לומר גם בשבילכם, לא, זה לא.